משלח מנות אתה לא יכול אחר. במשלח מנות אתה לא יכול יום. נו, אז זה לא אפשר לדמות. אז למה אתה מדמה באמת? אז זה לא ממש דומה. אז לכן ההכרעה שלי בסוף הייתה זה של לשלוח, אני לא חושב שזה כזה קריטי מה שהוא מחדש, משלוח מנות, כאילו המשלוח צריך לצאת בפורים. אני יכול לשלוח לפני רק שיגיע בפורים ושזה עדיין יהיה אפשרי אכיל בפורים, אם הם ירצו. זה לא דומה, זה בסדר, זה לא צריך להיות דומה בכל הגולים, אבל יש לה קניין, זה כסף. זה יהיה אכיל, אם הם ירצו. לא חייבים לאכול. הוא לא אוכל את זה. חתן שמתחתן ביום הפורים. בטח, מותר להתחתן בפורים. זה החידוש, מותר. דנים בזה הפוסקים והמסקנה שמותר. חתן שמתחתן בפורים, האם הוא מתענה? לא, אסור להתענות בפורים. עכשיו, כמה הלכות באמת, זה דברים שכשזה רחמון ולצלן קורה, האנשים לא יודעים מה לעשות. אז מישהו שאל, פעם נכנס הרב אלברשטיין אצל הרבי, והרבי שאל אותו, איזה שאלות אתה מקבל הכי הרבה? אז הוא אמר שהוא מקבל הכי הרבה שאלות בהלכות אבלות. וזה נכון, לא רק ביחס לרב אלברשטיין שהיה בד"ץ העדה החרדית, גם רב בשכונה לא דתית, רוב השאלות שהוא מקבל זה שאלות בהלכות אבלות. אז אני עובר בזריזות, כתוב שזה סגולה שלא ישאלו אותך את השאלות האלה. אז זה דבר חשוב. קודם כל, יש מושג שנקרא אונן. אונן זה עד הקבורה. מה דינו של אונן ביום הפורים? תשובה, הוא אוכל בשר ושותה יין, משום שהחשיבות של פורים חשובה עוד יותר מאשר זה שאונן אסור לו לאכול בשר ולשתות יין. קריאת מגילה הוא לא קורא בעצמו, אבל הוא שומע מגילה מפי החזן, גם בלילה, גם ביום. זה דינו של אונן. האם עולים לבית הקברות? זו שאלה שאין שליח שלא ישאלו אותו את השאלה הזאת. האם עולים לבית העלמין ביום פורים? התשובה היא, יש דעות לכאן ולכאן. התשובה, מה המנהג? המנהג שאלה שצריכים לעלות בפורים עולים בערב פורים. עולים בתענית אסתר. שאלה נוספת, סעודת הבראה בפורים. סעודה הראשונה אחרי שחוזרים מבית הקברות. האם עושים אותה בפורים? התשובה היא, עושים אותה בפורים? עם בשר ויין ולא עם ביצים ועדשים. זה סעודת הבראה. מה עושים אבלים רחמנא ליצלן בתוך השבעה, שחלה הם שבעה בתוך פורים? התשובה, הם נוהגים רק אבלות שבצנאה, כלומר לימוד תורה, קשר, זה כל הנושאים שבינו ובינה, זה הם שומרים. שאר כל הדברים, אפילו אבלות של יום ראשון אין להם. הם לא נוהגים אבלות לא בי"ד ולא בט"ו. לא לובשים נעלי בד, לא בי"ד ולא בט"ו. לא יושבים על כיסא נמוך, לא בי"ד ולא בט"ו. רוקדים, שמחים, כמו שהם רוקדים ושמחים כל שנה. בפורים, יוצאים מהבית שלהם אחרי תפילת ערבית שעושים בבית בליל פורים כדי לשמוע מגילה ברבים בבית הכנסת. לתפילת שחרית הם הולכים בוקר, בתפילת שחרית וזה, יכולים ללכת לחברים לסעודת פורים, מה שהם רגילים לעשות כל השנה הם עושים גם ביום הזה. רק אבלות בצנאה הם כן נוהגים. איך מתנהג אבל בתוך שנה על אביו או על אמו? אז דבר ראשון, הוא שולח משלוחי מנות, אבל הוא לא שולח דבר המשמח. זאת אומרת, לא משהו מפואר, אלא רק כדי לצאת ידי חובה. הוא לא מרבה במשלוחי מנות, הוא לא שולח הרבה משלוחי מנות. דבר שלישי, הוא לא מקבל משלוחי מנות, רק נותן, לא מקבל. דבר מעניין זה שבשאלות ותשובות דברי מלכיאל כותב שרב, שיש לו קשר לקהילה מחויבת וזה וזה, הוא כן יכול לקבל. מה שמעניין זה שהרבי לא התנהג ככה. בשנת תשמ"ח, כשהוא היה באבלות על הרבנית, שזה היה בתוך השלושים לרבנית, אז הוא ביקש להודיע שכל אלה שהיו תמיד מביאים משלוחי מנות, שלא יביאו משלוחי מנות. זאת אומרת, הוא לא קיבל את החידוש הזה של הדברי מלכיאל, ולכאורה גם רב מורה הוראה רגיל גם לא יקבל את זה. מישהו שלא בכוונה שיביא לך, לא תדחה אותו כדי לא לבזות אותו.
אבל בתוך השנה לאביו ואימו, משתתף בסעודת פורים, הולך, רוקד, מוזיקה, ולא רק ב-י' ד', אלא גם ב-ט' ו', כלומר, התוועדויות שיורדות לט' ו', אין לו דיני אבילות ביומיים הללו, מנהג חבד אבל מתפלל שליח ציבור בפורים. כן. אחד הפוסקים, עכשיו סיימתי עם אבילות, אחד הפוסקים דן, האם מותר לקצות ציפורניים ביום הפורים? הוא עושה ביורים על גבי ביורים, אני לא הצלחתי להבין למה לאסור קצת ציפורניים בפורים. אני חושב שהמנהג בפועל להקל בזה. בין קרח ופרוז, יש לפעמים שירושלמי מגיע אליהם,